המקרא רצה ללמד אותנו בספר בראשית באופן מיוחד, שאין מה לצפות מהמין האנושי. הסיפור שלנו הוא טרגי. המשפחה הראשונה, אדם וחווה וקין והבל, המשפחה הראשונה מחוץ לגבולות גן עדן, מתחילה את המסע האנושי בטרגדיה. הם הורים שקולים לבן אחד והורים לרוצח בן שני. הבן הרוצח שלהם מקולל בנה ונה תהיה בארץ והולך לארץ נוד מלשון נדודים. והבן הקטן שלהם נרצח על ידי אחיו. עכשיו תאר לך איך משפחה מתפקדת שאח הבכור רוצח את האח הצעיר ושהאימא ואבא הם הורים, גם הורים שקולים וגם הורים מיותמים ונטושים על ידי הבן הרוצח. הרי המצב נורא. למה המקרא מספר לנו את זה? כדי להסביר לנו שהאדם כשלעצמו לא אי אפשר לסמוך עליו. הוא מוכרח חוק, הוא מוכרח ציווי. כל ספר בראשית הוא המבוא, המיזנסצנה לפני החוק. החוק מתקבל רק בספר שמות. אבל ספר בראשית רוצה להראות לנו שאין לנו מה לצפות מבני אדם. זה ספר מאוד לא אופטימי. זה ספר שאומר, רק תחשוב, איזה יחסים איומים בין אבות ובנים, אב מקריב את בנו, אח רוצח את אחיו, האחים של יוסף זורקים אותו לבור. כלומר, היחסים בין האחים בכל ספר בראשית הם רעים ביותר, בכוונה, כדי להגיד לנו, אל תסמוך על אף אחד, על הקדוש ברוך הוא תסמוך, על אלוהים, וואו. על החוק, על המצווה, על הסדר, אל תהיה אופטימי בכל הקשור לאדם, כי יצר לב האדם רב מנעוריו, כלומר, הסיפור חיוני כדי להבהיר שאתה לא יכול לסמוך על טוב ליבו של אדם, של כל אדם, אתה מוכרח גדר וחוק והנחיות ומצוות ודינים. אגב, זו הזדמנות להזכיר שהמילה מדינה נגזרת מהמילה דין. המילה דין היא חוק, היא גדר, היא הגדרה, היא הבחנה בין אסור למותר. בספר בראשית עוד אין חוק במובן שמובן לכל אדם מה מותר ומה אסור, אבל אנחנו לומדים שבני האדם מוכרחים חוק משמיים כדי להתנהל בצורה פחות רשאית ואכזרית מאשר מתנהלים זה, בלי חוק. זה בעצם מראה מה הטבע שלנו. נכון, בדיוק. זהו, זה מה שזה אומר, רק שזה שהם הראשונים, האנשים הראשונים בהיסטוריה שלנו, הם אחד רוצח ואחד מת. הם אומרים לנו משהו עמוק, אין לאדם שליטה על הרגשות שלו, יש לו שליטה על המעשים, לא על הרגשות. אם אתה מקנה באחיך או באחותך, או אם אחיך ואחותך מקנאים בך, זה עלול להגיע למצב של התפרצות עד כדי שנאה, בלי שאתה שלעצמך לא עשית כלום. הרי הבל לא עשה שום דבר, הוא עשה את מה שהוא צובה. הוא הקריב מנחה לאלוהים. גם קין עשה את מה שהוא צובה. אבל אלוהים בחר להעדיף אח אחד על אח אחר, והשנאה והרצח התגלגלו. תראה, הסיפור של יעקב ויוסף. הרי יעקב העדיף את יוסף על פני בניו האחרים. והאחים שנאו אותו שנאת מוות. הם היו מוכנים להרוג אותו, והם היו מוכנים לרצוח אותו, והיו מוכנים למכור אותו לשם. כלומר, הם בגדו באחווה המשפחתית. ספר בראשית רוצה להגיד, אי אפשר לסמוך על אף אחד, כי אין לאדם שליטה ברגשות שלו, בשנאה ובקנאה ובחמדנות וברצחנות. אנחנו כולנו גם יצורי טבע שלא שולטים באינסטינקטים וברגשות. התרבות מבוססת על אסור ומותר, חוק ודין, הגדרה וגבול. זה המשמעות של תרבות. והתרבות מתחילה אחרי שמספרים לנו איך נראה העולם, בלי חוק ובלי דין ובלי סדר. לא שהוא נראה כל כך טוב עם חוק וסדר, אבל הוא הרבה יותר גרוע. אבל הוא הרבה יותר גרוע בלי חוק וסדר.